אז לכן, כמו שאתה מתייגע פה על כסף, כי אתה מן שבלי כסף לא יהיה לך מזון, לא יהיה לך בגדים ולא יהיה לך דירה, על אחת כמה וכמה שצריך להשתדל להכין דירה עבור נפשו הקיימת לו לנצח. אבל פה עכשיו אתה יכול לעשות הרצאות והרצאות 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 ולהשלים את כל החיים שלך שלא למדת תורה ולא לימדת תורה. אתה גורם שרבים, אלפים ורבבות ילמדו תורה ויקיימו מצוות ויחזרו בתשובה מכוחך. מי שארגן את ההרצאה הערב הוא יותר גדול ממני עכשיו שאני נותן את ההרצאה. יש לו את הזכות שלו ושלי ושלכם שהופעתם, של אלה שישמעו. אבל מי חושב על העולם הבא? כולם חושבים על העולם הזה.